שלום לכל המאזינות והמאזינים. שמחה שהגעתם לתוכנית המעניינת שלנו. שמי אורנה גלזן גונן, אני עורכת דין לענייני משפחה, מתמחה גם בצוואות, והיום אני רוצה להציג בפניכם את עורך דין תומר שילה, מתמחה מעל 20 שנה בתחום של גביית חובות בהוצאה לפועל. הוא מייצג זוכים בהוצאה לפועל, עסקים גדולים שחייבים להם כספים. עורך דין תומר שילה, שבוע טוב לך. שבוע טוב אורנה, ולמאזינים. ספר לי על עצמך, איך הגעת למקצוע הזה? אני התחלתי בתור טרום מתמחה לפני 26 או 7 שנים, עוד בתקופה של השנה השנייה ללימודים שלי. וכבר אז התברגתי למשרד שעסק בתחום של הוצאה לפועל, בייצוג זוכים, בנקים וחברות ועסקים גדולים. לאחר מכן, זאת אומרת, המשכתי בנושא של ההתמחות כבר תקופה, ואת ההתמחות עצמה דווקא עשיתי בתחום אחר. אממה, כמו שאומרים על ילדים, לפעמים הכי טוב שהילד יעסוק בתחום שהוא הכי חזק בו. וכל הזמן חזרתי אחורה לתחום שהרגשתי בו באמת הכי חזק, גם מבחינת העניין וגם מבחינת היכולת, וזה הנושא של הוצאה לפועל של גביית חובות. אז זה משך אותי כאילו למקור, והמשכתי, למעשה אני בתחום הזה מתמיד, כל הזמן, גביית חובות. זה תחום שמאוד מרתק אותי. הנושא של הוצאה לפועל, למעשה, הגם שנשמע הרבה פעמים ככה אפרורי משהו, הוא מרכז את כל נושא המשפט. מי שעוסק בתחום של משפחה, בסוף מגיע לבטם ליין שחייבים כסף. מי שעוסק בתחום של נזיקין, בסוף מגיעים לבטם ליין שחייבים כסף. וכך בכל התחומים, כמובן מסחרי, חוזים וכדומה. זה התחום שבסוף אתה מרכז את כל ההתעסקויות עם הלקוחות השונים בנושא הכספי בסוף. מה זה בעצם הוצאה לפועל? אנחנו מכירים את המושג הזה מעולם המשפט, אבל לא כולם יודעים מה זה בדיוק הוצאה לפועל, מי מוציא לפועל, מה מוציאים לפועל, ומה סוגי הלקוחות שמגיעים אליך. אז הוצאה לפועל היא מערכת אכיפתית שהמדינה מספקת על מנת לאכוף חיובים בדרך חוקית. זאת אומרת, בדרך לא חוקית אנחנו מכירים סיפורים כאלה ואחרים של אנשים שחייבים להם כסף, ואז החזק יותר מצליח והחלש יותר פחות. המדינה הקימה מערכת שנקראת הוצאה לפועל, שהיא נפרדת לחלוטין ממערכת בתי המשפט, אבל משיקה לה בכמה מקומות, שהיא המערכת שמאפשרת לבן אדם או עסק שחייבים לו כסף, לפנות אליה כדי לקבל את הכסף שלו ממי שחייב לו את הכסף. והיא זו שקובעת, זאת אומרת, יש שם מערכת כללים, איך אנחנו פועלים, מה אנחנו עושים, האם אנחנו יכולים לשים בן אדם נגיד בצינוק ולמנוע ממנו אוכל. יש כל מיני רעיונות, אבל המערכת הזו היא המערכת שקובעת את הכללים, מה אפשר לעשות ואיך אפשר לעשות ובאיזה סדר זמנים אפשר לעשות. ולמעשה דרכה מקבלים כסף, גם צ'קים חוזרים, גם פסקי דין, גם משכנתאות, כל הדברים האלה דרך ההוצאה לפועל. בעצם עורך דין תומר שילה, באיזה מקרים אתה ממליץ ללקוח לפעול לבד, ובאילו מקרים הוא חייב לדעתך ייצוג? אז הרבה פעמים גם בבית משפט אה, יש הרי מערכת שנקראת אה, בית משפט לתביעות קטנות, שעד לסכומים של בערך 36, כמעט 40 אלף שקל, אפשר לתבוע לבד. עכשיו זה עניין באמת רגיש. האם כל תביעה של 36 אלף שקלים ללכת ולהגיש תביעה לבד בתביעות קטנות? לא בהכרח. זאת אומרת, זה תלוי מי התובע, האם זו תביעה חד פעמית, או שזה עסק שכל הזמן תובע. אם זה עסק, לא הייתי מציע לתבוע לבד, כיוון שגם מבחינת החוק, חברה לא יכולה להגיש תביעה בהוצאה לפועל. אותו דבר, תביעה לא יכולה להגיש
בתביעות קטנות. אותו דבר בהוצאה לפועל, זאת אומרת, תלוי בסכום, וכמה הסכום הוא קריטי ללקוח. זאת אומרת, אם נניח ללקוח מסוים חייבים 100,000 שקל, ובשבילו, גם אם הוא יפסיד את ה-100,000 שקל ולא יצליח לגבות אותם, אז זה לא נורא. אז בסדר, הוא יכול לגשת לבד להוצאה לפועל, ויכול להיות שהוא יצליח יותר, יכול להיות שהוא יצליח פחות. אה, אני חושב שצריכים ללכת לעורך דין בכל פעם שסכום התביעה, סכום החוב הוא כזה שהוא קריטי ללקוח, והלקוח רוצה ומוכן לשלם עבורו לבעל מקצוע שיעשה את העבודה. עכשיו אני אומר לך את האמת, בתחום של ההוצאה לפועל, השכר טרחה, לצערי הוא לא כזה גבוה כמו שהיה פעם, אלא הוא בדרך כלל נגזרת של מה שנקרא שכר טרחה פסוק. כלומר, אם אדם מסוים הולך עם חוב של 100,000 שקל להוצאה לפועל, באופן אוטומטי מתווסף לסכום הזה שכר טרחה פסוק בשיעור כזה ואחר, בערך 10%. עורכי הדין שעוסקים בתחום, בדרך כלל מבססים את שכר הטרחה שלהם על שכר הטרחה הפסוק, פלוס איזשהו אחוז מסוים, 5-8%, תלוי בחוב, ולכן מבחינת הלקוח, מהכיס שלו, יצא בערך, זאת אומרת, יחסרו בין 5-8% מהחוב שהעורך דין יגבה. עכשיו השאלה, כמו כל דבר, זאת אומרת, אם נגיד יש לך איזשהו מכאוב, איזושהי מחלה, עכשיו יכול להיות שאתה כבר, היה לך את המחלה הזו, היה לך את המכאוב הזה, אז למה ללכת לרופא? אפשר לעשות לבד. פעם שעברה לקחתי מרק עוף וקצת נחתי והכל היה בסדר. אם זה המצב ואתה מרגיש נוח עם האבחון ועם הטיפול, אל תלך לרופא גם. זאת אומרת, אתה יכול לטפל בעצמך. אבל אם אתה חושש שהדברים הם קצת יכולים להיות טיפה יותר מסובכים, וגם בסך הכל כמה עולה הרופא, כמה עולה העורך דין הזה, אני מציע שכל סכום שהוא כואב ללקוח, במידה והוא לא יקבל אותו, או במידה והוא ייאלץ לשלם אותו, במידה וזה מדובר בחייו, שם ללכת לעורך דין. אני זוכרת שסיפרת לי על מקרה מאוד מעניין שאהבתי בקשר לחברה קבלנית שהייתה חייבת כספים לדיירים. אתה זוכר את המקרה ואתה יכול זו להרחיב עליו? חברה קבלנית שעסקה בפרויקט של בקיבוץ, מה שנקרא הרחבה, והיא הייתה חייבת כסף לא לדיירים, אלא הייתה חייבת כסף ללקוח שלי שמכר לציוד. משהו כמו סביב 1,000,000 שקלים, טיפה יותר. עכשיו בא הלקוח, אומר, תקשיב, יש לי צ'ק ביטחון של 1,000,000 שקלים, מה אני עושה? אמרתי לו, מה קורה עם הלקוח? למה הוא לא משלם? מה הוא אומר? הוא אומר, אין לי. זה בדרך כלל, אגב, בעסקים, זה מה שהצד השני אומר, אין לי. יכול להיות שבאמת מבחינתו זה נכון. מה שיעצתי ללקוח לעשות, וזה למעשה מה שהביא לפתרון של התיק, אני עובד עם בעלי מקצוע טובים. זו הסיבה שאני מצליח בתחום שלי. אני עובד עם משרדי חקירות טובים, עם שליחים טובים, אנשים שהם אמינים ומהירים. בתיק הזה קיבלנו חקירה כלכלית על הקבלן הזה, שלמעשה הראתה מי הם רוכשי הנכסים, הבתים שקנו ממנו את הנכסים וקשורים איתו בהסכמים השונים. ואז למעשה פנינו, כשפתחנו את התיק בהוצאה לפועל, בדרך כלל שפותחים תיק, ממתינים, אם זה צ'ק חוזר, ממתינים 30 יום, ורק אחרי שמוסרים את האזהרה אפשר לפעול. יש חריג לכלל הזה, שזה נקרא פעולות בטרם מתן אזהרה. בתיק הזה עשינו למעשה עיקולים בטרם מתן אזהרה, וקיבלנו לעשות עיקולים לא רק בכל הבנקים של הלקוח הזה, של החייב הזה, אלא גם אצל הלקוחות שלו. זאת אומרת, היו שם משהו כמו 50, אם לא יותר, רוכשים שונים. עשינו עיקולים אצל כל אחד ואחת מהם, משפחות, ומסרנו להם את צו העיקול. ובצו העיקול היה למעשה רשום סכום החוב שהחברה חייבת ללקוח שלי, אותה 1,000,000 ומשהו, ודרשנו מהם שאם יש להם כספים של הלקוח, שיעבירו אותם לנו. זה למעשה המשמעות של צו העיקול. של אם יש לך כספים ששייכים לחייב, אל תיגע בהם
תודיע לנו שיש את הכספים, ואז אנחנו נוכל לממש אותם. זה למעשה גרם לאיזשהו בום מאוד חזק אצל הלקוח. כל הלקוחות קצה שלו, כל הרוכשים של הנכסים, ידעו שהוא בבעיה. פרט לזה, גם הבנקים ידעו שהוא בבעיה, כי עשינו שם עיקול. זה גרם לכך שתוך שבוע, הלקוח פנה אלינו באמצעות עורך דין, וסגרנו בהסדר שהוא שילם את מלוא החוב לחלוטין תוך שבוע. תוך שבוע סיימנו את החוב, וזה דבר כאילו נדיר גם בגובה החוב וגם במהירות שלו יחסית למקומות אחרים ולדברים אחרים. זה הסיפור. וכמה היה החוב? כמה הצלחת לגבות תוך שבוע? החוב במקור, אם אני לא טועה, היה 1,100,000, והחוב בהוצאה לפועל היה 1,200,000, 250,000, משהו כזה. זאת אומרת, כמובן שהחייב שילם גם את שכר טרחתי, הוא שילם מעבר לחוב לקרן. האם הרבה אתה... פעמים מה שקורה, בין הצדדים עצמם, הוא טען בפני הלקוח שלי שאין לו כסף. ויכול להיות שזה נכון, כי הרבה פעמים אנחנו נמצאים בתקופות כאלה, אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, שעסק נמצא באיזושהי בעיה תזרימית, ואז הוא אומר אין לי, ומבחינתו בטיעון הסובייקטיבי שלו הוא צודק. אממה, המערכת הזו של הוצאה לפועל למעשה, זה כמו להגיש תביעה בבית משפט. זאת אומרת, אם בן אדם היה בא ולא היו צריכים בית משפט, היה אומר אין לי כרגע, אני לא תובע. המערכת מלמדת אותנו שאנחנו מגישים תביעה, או שאנחנו פותחים תיק הוצאה לפועל ונוקטים בהליכים, זה למעשה גורם לצד השני להיכנס לאיזשהו לחץ, ולהיות מוכן להביא מן הגורן ומן היקב את החוב, כי הוא מבין שזה יראה את מצבו הרבה יותר אם הוא לא ישלם. וזה מה שקרה פה. אתה יכול לספר מה זה חקירת יכולת לאדם חייב? מה שמזכיר לי שלפני שאתה מסביר, שהיה אדם שטען שאין לו כסף, ואז אמרו לו בחקירת היכולת, שתכף תסביר מה זה, שהוא יוציא את כל מה שיש לו בכיסים. ואז הוא הוציא מפתחות של מכונית, וראו זה פלא, הייתה לו מכונית מרצדס חדשה. הוא הוציא כספים, היו לו הרבה מאוד כספים במזומן, שהוציא אותם על השולחן. וכך ניתן היה לעכל את מכונית המרצדס שלו ואת הכספים, אני סבורה. אבל בכל זאת בוא נתעכב על הנושא של חקירת יכולת של כל הבכיינים והחייבים שתמיד טוענים שאין להם ואין להם. חקירת יכולת זה אחד ההליכים שאפשר לנקוט כנגד חייב בהוצאה לפועל. השכיחות שלה היום היא הרבה פחות ממה שהיה פעם. פעם, אני זוכר לפני 20 שנה, היית מגיע ללשכה בלשכת ההוצאה לפועל אחר הצהריים, וכל הרשמים של אחרי הצהריים היו עסוקים בחקירת יכולת של חייבים שונים. למעשה היום, רוב המוחלט של התיקים מגישים מסמכים מראש, שבהם נדרשים למעשה להגיש שאלון של הכנסות והוצאות, והרשמים הרבה פעמים על סמך המסמכים בלבד, מבלי לראות את החייב, פוסקים כמה החייב ישלם, למעשה עושים את ההפרש בין ההכנסות להוצאות ופוסקים. כמו שאת אומרת, יש חשיבות גדולה מאוד לחקירת יכולת, לראות את הלבן שבעיניים של החייב. אין ספור מקרים שבן אדם הגיש מסמכים וביקש לשלם סכום מסוים של כסף, ובחקירה עצמה, גם מתוך התשובות שלו לשאלות, וגם מאיך שהוא נראה ומתבטא, וגם במקרים שבאמת היה מקרים שאתה מבקש מבן אדם לרוקן את הכיסים, והוא חסר כל ואין לו רכבים והכל, ופתאום הוציא איזשהו מפתח מהכיס של איזה רכב, מרצדס, BMW, כל מיני רכבים. וזה באמת הכלי שמאפשר לראות, מה שנקרא, בלי שום תיווך, את הבן אדם עצמו. אני מאוד נאמן לשיטה הזו, ואני פחות אוהב
את השיטה היותר טכנית שמבקשים מבן אדם להציג מסמכים, כי הרבה פעמים מסמכים, אז הוא יודע להציג מסמכים כאלה ואחרים שבהם לא רואים את כל הדברים האלה. הוא לא יכתוב בגילוי מסמכים שיש לו רכב, הוא יראה איזה מסמכים של חשבון בנק ששם הוא במינוס, אבל יכול להיות שיש מקום אחר ששם הוא בפלוס. זאת אומרת, החקירת יכולת זה כלי משלים כדי לברר את היכולת ההכנסה וההוצאה של החייב, כדי שבאמת אפשר יהיה לקבוע לו צו תשלומים שמתאים לפעילות שלו. ישנם עיקולים, למיטב ידיעתי, שאי אפשר לעקל לאדם, סוגים מסוימים של עיקולים. אי אפשר לעקל, כמדומני, מקרר, אי אפשר לעקל מיטה, אי אפשר לעקל כלב. האם זה נכון? ואיזה עוד סוגים של עיקולים אי אפשר לעקל לחייו? גם חתול אי אפשר. בעלי חיים, כן. כן. היום למעשה יצא ממש חידוש בחודש האחרון, שהרחיב את האיסורים לגבי עיקולי מטלטלין, מה שנקרא, ולמעשה היום השימוש בעיקול מטלטלין הוא כמעט ולא קיים. גם בזמנו הבעיה בעיקול מטלטלין שהיו שולחים פקיד של הוצאה לפועל, הוא היה רושם כל מיני מטלטלין, ואז כשבאים לקחת אז את המקרר אסור, טלוויזיה מותר רק אם יש לו 2 טלוויזיות ומעלה. זאת אומרת, גם אם יש לו טלוויזיה אחת של 70-80 אינץ', אבל היא אחת, אי אפשר לעקל. היום למעשה עוד יותר הרחיבו את האיסורים של העיקולי מטלטלין, ואי אפשר לעקל כמעט כלום. כמובן שיש עיקולים של קצבאות נכות, שלא ניתן לעקל, אלא רק בתנאים מסוימים אחרי שעברו 6 חודשים והכסף נשאר בחשבון. וזה בגדול. רוב הדברים שאנחנו עושים בהוצאה לפועל זה דברים דיגיטליים, זאת אומרת, זה עיקולים בבנקים, בכל מיני מקומות שמחזיקים חסכונות, בחברות ביטוח, דרך המחשב, זאת אומרת, אפילו בלי שום דבר מזה, דרך המחשב, מעקלים את הכספים שיש לבן אדם, וכמובן, גם כן רכבים במשרד הרישוי, נכסי מקרקעין בטאבו, במינהל וכדומה. מה קורה כשישנו זוג נשוי או לא נשוי, גבר ואישה, 2 גברים, 2 נשים, זה לא משנה, ויש להם חשבון משותף. נניח שבחשבון הזה יש 1,000,000 שקלים, והבעל חייב, יש לו חובות בהוצאה לפועל, והכספים האלה משותפים, וחצי מהסכום הזה הוא של האישה. מה קורה? האם ניתן לעקל את כל הסכום, ואז מעקלים גם את הסכום של האישה, והיא צריכה להוכיח שהכספים האלה הם שלה, או מה הפרוצדורה? אז דבר ראשון, מבחינת החבות, החבות היא של מי שמופיע בפסק הדין או בצ'ק. זאת אומרת, גם אם יש לנו צ'ק של חשבון משותף, מי שחב בצ'ק הוא זה שחתם על הצ'ק. זאת אומרת, אם יש צ'ק של א' וב', אבל רק א', הבעל או האישה חתומים על הצ'ק, רק הם חייבים בו. וזה על פי פקודת השטרות. בעבר זה היה שונה, בעבר צ'קים מחשבונות משותפים היו מחייבים את 2 בעלי החשבון. אבל כבר הרבה זמן זה לא כך, ורק הבן אדם שחתם הוא זה שחייב. עכשיו, אם אנחנו פועלים בתיק הוצאה לפועל מכוח צ'ק או מכוח פסק דין כנגד אדם מסוים, נגיד הבעל, ואנחנו עושים עיקולים, אם יש חשבון משותף, הבנק יודיע לנו במערכת הדיגיטלית שיש לחייב כספים ויש כספים על שמו בחשבון. ואז אנחנו נבקש לממש אותם. בזמן הזה האישה יכולה וצריכה לפנות, דבר ראשון, קודם כל להוצאה לפועל ולהראות שלמעשה יש הפרדה רכושית, גרושים וכדומה, ובמידה והרשם ידרוש ממנה, היא יכולה גם לגשת כמובן לבית המשפט ולבקש סעד הצהרתי על פי אותו הסכם או על פי אותם גירושים, לומר שהכספים שנמצאים בחשבון המשותף
הם משותפים ורק חצי שייכים לחייב. מגיעות אליי, אני אדבר בדרך כלל על נשים, מגיעות אליי גם נשים וגם גברים, אבל נדבר על מקרה של אישה שפגשה גבר מקסים ושרמנטי עם מרצדס או BMW, ועובד בעבודה עצמאית, לא שכיר כמובן, ויש לה בית יפה ומאובזר, כולל טלוויזיות ושתי טלוויזיות ויותר, והוא מתחיל לישון אצלה יום בשבוע ויומיים בשבוע ושלושה ימים בשבוע, ובעצם הם מתחילים להיות סוג של ידועים בציבור. אני מיד ממליצה לאותה אישה לערוך הסכם ממון להפרדה רכושית מוחלטת, בין היתר כדי שאם אותו גבר יסתבר שבאיזשהו שלב הוא יהיה חייב ויבואו לעקל, ידפקו לה בדלת ויגידו לה, גברת, עכשיו הגבר שנמצא בדירתך וישן אצלך הוא בן זוגך, ועכשיו אנחנו יכולים לעקל לך מוצרים כאלה ואחרים. אז מה אתה אומר על הרעיון של הפרדה, זה הסכם ממון נכון מאוד להפרדה לעשות את זה. מוחלטת בנסיבות כאלה, ואפשר לעשות את זה גם לא רק אנשים שהם לא נשואים, גם אנשים שהם נשואים באיזשהו שלב בחיים, מסיבות שונות, בני זוג, אני רוצה שאנשים ידעו, יכולים לעשות את זה גם כשבני הזוג נשואים 10 שנים ו20 שנה, וכדאי לנמק בהסכם הממון מה פתאום התעוררו בני הזוג אחרי 10 או 20 שנה לערוך הסכם ממון להפרדה רכושית מוחלטת. מה אתה אומר על הנושא הזה, תומר? אז אני אומר, זה דבר ראשון, זה נכון מאוד לעשות את זה מראש. כי אם לא עושים דבר כזה, כמו שאמרת, אז למעשה יגיע הזוכה, שיתחכה אחר כתובתו של החייב, והוא ימצא שהוא מתגורר יחד עם הגברת. ואז החזקה בחוק אומרת, שהיות והוא גר שם, הרכוש שנמצא שם הוא שלו, או גם שלו. עכשיו יכול להיות שהוא באמת, שום דבר שם לא שלו. זה רכוש שהיא צברה עוד לפני הקשר, והוא בא אל הקשר עם התחתונים והשקים גילוח. ולכן חשוב מאוד שהדבר הזה ייעשה מראש, כדי שלא יהיה מצב שהיא תצטרך להסביר למה הדברים הם לא בחלקים שווים, אלא רק שלה. כמובן, אותו דבר, אם יש זוג נשוי, שיש אפשרות לעשות הפרדה רכושית, ויש צורך לעשות הפרדה רכושית, ולא מדובר באמת על רכוש שנקנה במאמץ משותף, אלא רכוש שכנראה התקבל בגלל שצד אחד הגיע טיפה יותר וכדומה. אז כמה שלעשות את הדברים האלה מראש, זה אחרי זה יגנו על אותם זוגות מלמעשה שהדברים יראו שהם חצי חצי. אני הייתי רוצה לדבר איתך על נושא שקשור למזונות קטינים. ישנם אבות שלצערנו, ויש הרבה מאוד, שיש פסק דין, שהם צריכים לשלם מזונות לקטינים בסכומים כאלה ואחרים, והם לא משלמים חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, וניתן להגיע להוצאה לפועל, ואני הפניתי אליך כמה תיקים, אני חייבת לומר, ועשית עבודה מהממת, והצלחת להוציא את הכספים, איך אני לא יודעת, אבל העיקר שהצלחת להוציא לקטינים את הכספים, ורציתי לדבר איתך על הסנקציות שניתן להשתית על אותם חייבים, כולל מאסר, שהרבה מאוד נשים נרתעות ופוחדות, מחכות, ואני אומרת לאישה, נו, אז אפשר להפעיל את המאסר, ותראי, כמו קסם, פתאום הוא יתחיל לשלם. אז בואו נדבר על הסנקציות האפשריות. ובאמת, כשגבר ששמים אותו במעצר יום-יומיים, פתאום הוא מוצא כסף ומתחיל לשלם, העיקר לצאת מהמעצר. לא רק מאסר, שלמעשה בוטל כנגד כל שאר החייבים, למעט מזונות, אלא גם למשל הגבלת רישיון נהיגה. היום לא ניתן להגביל רישיון נהיגה, שאפשר היה לעשות את זה עד לפני כמה שנים כנגד הציבור הרחב, אבל בתחום של המזונות ניתן לעשות את זה, וזה כמובן בגלל שהמדינה רואה במזונות, המזונות זה לא עבור האישה, כן? המזונות הם עבור הילדים הקטינים.
ו... והמדינה רואה חשיבות גדולה מאוד שאדם שעשה מה שעשה ונקבע שצריך לזון את ילדיו, באמת ישלם להם אותם. חוץ מזה שכמובן אנחנו מדברים על באמת אב ש... שלשלם לילדים בהפרדה מוחלטת מהריבים או מהמחלוקות שיש לו עם הגרושה שלו. ושזה לא קורה, אז באמת אפשר כל ההליכים של ההוצאה לפועל לעשות את זה, ויש גם אפס סובלנות אצל הרשמים כלפי אותם חייבים שמנסים לחמוק מהתשלום. אנחנו מדברים על מקרים שבאמת אין שום היגיון ושום הסבר. אם בן אדם חושב שהמזונות גבוהים מדי, יכול לפנות לבית המשפט, ובית משפט ידון בגובה של המזונות. אבל המזונות שנקבעו, הם נקבעו הרי אחרי שיקול דעת של שופט, שמצא לנכון שזה מה שהבן אדם צריך לשלם כל חודש, ולכן ראוי שהוא ישלם את זה. רציתי, רציתי גם לשאול אותך לגבי עוד סנקציות, לא רק של רישיון נהיגה, על הגבלות בבנקים, עיכוב יציאה מהארץ. זה הגבלות שקיימות למעשה גם לחייבים אחרים. ההגבלות הייחודיות בתחום של המזונות זה המאסר והגבלת רישיון נהיגה. הגבלת עיכוב יציאה מהארץ אפשרית גם בתיקים רגילים, לא של מזונות. למעשה הסנקציות גם של עיכוב יציאה וגם של רישיון נהיגה הן מאוד אפקטיביות, כי בן אדם שהוא נורמטיבי נקרא לזה ככה, ובא לצאת פתאום, מצא זוגיות חדשה ורוצה לצאת עם בת הזוג החדשה והצעירה שלו לאיזה חופשה בחו"ל, ופתאום כשהוא מגיע לשדה הוא רואה שיש לו עיכוב יציאה ושהוא צריך לרדת לקרקעת המציאות ולהסדיר את החוב. אותו דבר גם ברישיון נהיגה, שאנשים מסתובבים עם הרכבים ופתאום מגיע שוטר ואומר, תקשיב, אתה לא יכול לנהוג, יש לך הגבלת רישיון נהיגה, רישיון נהיגה שלך מוגבל, תחזיר את הרכב, תעמוד בצד. זה מאוד לא נעים, וזה מביא באמת הרבה פעמים אנשים להתעורר על עצמם ולהסדיר את החוב של המזונות. מה לגבי, נניח שהאב הוא נכה, או על כיסא גלגלים, או יש לו נכות מסוימת, האם אפשר להפעיל עליו את הסנקציות האלה במזונות קטינים ובכלל בהוצאה לפועל? אז יש דברים שכן ויש דברים שלא. מה שלא ניתן זה למעשה, אם לאב יש נכות שמגבילה את התנועה שלו, לא נכות, אנחנו יודעים, יש מגוון רחב מאוד, אבל נכות שמגבילה את התנועה שלו, ויש לו רכב מוצמד שהוא רכב נכה, הרכב הזה ניתן יהיה לעקל אותו, זאת אומרת לרשום שאי אפשר יהיה לממש אותו, אבל אי אפשר יהיה להורות על מחירה שלו. כי בלי זה אין לו רגליים, נקרא לזה ככה. עכשיו, הכל בסופו של דבר תלוי בשיקול דעת של הרשם. זאת אומרת, רוצים לראות באמת שהבן אדם פועל במסגרת המגבלות כדי לעמוד בהתחייבויות שלו, ולא משתמש לרעה בנכות שלו, נקרא לזה ככה, כדי להתחמק מתשלום החוב. יש פטור מדמי נכות, כן, מהכספים שמקבלים ממשרד הביטחון ומהביטוח הלאומי, אבל זה לא נועד לאפשר לבן אדם למעשה לחמוק מתשלום מזונות. ויש מקרים שבהם למעשה עושים שיקול דעת ומפעילים שיקול דעת כדי שגם מצד אחד ישולם משהו וגם מצד שני לא תהיה פגיעה קשה מדי באותו אדם נכה. טוב, אז מה שאני יוצאת עם זה ומבינה, ואני מבינה שגם הצופים מבינים, שיש חשיבות רבה מאוד לפנות לעורך דין בנושא הוצאה לפועל, כי זה תחום המומחיות, ותמיד צריך לפנות למישהו שזה תחום המומחיות שלו, וזה לא משנה אם אתה רופא, או שאתה עורך דין, או בכל תחום, תמיד לפנות למומחה. אז יש לנו עוד 11 שניות, אני חושבת שלא נוכל לשמוע על סיפורים נוספים.
אז רציתי לומר לך, תומר, תודה רבה רבה לעורך דין תומר שילה, האלוף, אלוף, באמת אלוף, בנושא הוצאה לפועל. מאוד נהניתי לראיין אותך, הייתה שיחה מרתקת ומעניינת. אני מקווה שהצופים, הצופות והצופים יצאו גם נשכרים. תודה רבה. תודה לך.